בואו נקבלו את הדוגמנים והדוגמניות שלנו, מחיאות כפיים סוערות, גבירותיי ורבותיי, קצת להתעורר. בכל זאת, תעודדו אותם. עברנו עכשיו לאופנת קפה, אופנת קפה. סתיו חורף 2001-2002, אופנת קפה. אופנת קפה כאן בגרנד קניון בקומה הראשונה בצד השני, למי שמעוניין. אם כן, אופנת קפה ב5 עיצובים מרהיבי עין כאן על המסלול. מה שאתם רואים ומה שאתם הולכים לראות מדגמי סתיו חורף 2001-2002 של אופנת קפה. מראה המאפיונר בפסים בצבעים שחורים, מראה נערת התיכון שפרחה מבית הספר, מיני משולב וז'קט אור בהשפעת הפאנק ולהקות הרוק של שנות ה-80. המראה הנשי הקלאסי, מידי וג'קט רוחסני קטן. כמו כן מראה הסקאי המרובד משולב למראה ספורטיבי